אני אשמח לשמוע מכם על הפעם הראשונה שהצלחתם לרסק את פרודקשן. אני אתן איזה דיסקליימר שפנית אליי ואמרת לי לחשוב על דברים. לא עלה לי, כי אנחנו לא שוברים פה את פרודקשן אף פעם. לא! היום, איזה דברים אתם עושים כדי לא לשבור את פרודקשן? אז האמת, אני מרגיש שבאמת כל באג כזה, הוא נותן איזה חסינות כזאת. מישהו מכם נכנס קצת לפאניקה, והפאניקה הזו קצת יצרה פה אולי כאוס יותר גדול? בגלל שאנחנו דוחפים לפרודקשן לעתים מאוד מאוד קרובות, אז רוב החבר'ה די מתורגלים בלהבין מה קרה. יש מקרים שאתם יכולים לחשוב שפרודקשן היה שבור, ובאנו לסדר איזה משהו מהר ובעצם הרסנו משהו אחר? הבנתי לאורך הזמן, כל שורת קוד היא פוטנציאל לבאג. Hot fix. Hot fix. Hot fix. Hot fix. שלום חברים, מה קורה? שלום אלון, שלום רועי. רועי כבר היה אצלנו בעבר בפרק, פרק מעולה, שבינתיים אחד מהפרקים שקיבל הכי הרבה צפיות, אז Welcome back. ואלון, איזה כיף שבאת, בין מילואים למילואים הצלחנו לתפוס אותך. נכון. אז זה הולך להיות מדהים. וחברים, Welcome לעוד פרק של Hot Fix. אנחנו הולכים הפעם לעשות פרק שהוא טיפונת שונה, אנחנו הולכים לדבר על שיט שנשבר לנו בפרודקשן, כי למי זה לא קרה. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה, אלון, לפתוח איתך באיזה משהו קטן. אני רוצה לפתוח איתך את השבוע הראשון שלנו, פחות או יותר, ב-Imagine. היה לנו שבוע קצת, אני אגיד, מאתגר. באותו שבוע מה שקרה, אלון, הספיק להתראיין פה, לקבל חוזה, להתחתן ולהתגייס, וכל הדבר הזה קרה באותו שבוע, נכון? כן. אתה יכול רגע לספר לי על זה רגע? אז בעצם היה, אם אני זוכר נכון, הרצף היה בשני. היה לי פה את הרעיון האחרון. איתי. איתך ועם יואב. בחדר הזה, אני ממש ממש פה, זוכר. בחדר הזה, רעיון קשוח מאוד. למה קשוח? אני לא הייתי נחמד ברעיון? היית נחמד. השאלה הייתה... קשוחה. לא נחמדה. זה היה בשני, יום שלישי התחתנתי, ואז ברביעי, בצהריים, כזה בוקר, אנחנו קמים מהחתונה וזה, סופרים את הצ'קים, עניינים, ואז אני מוקפץ למילואים. מדהים. זה היה מתיחות עם לבנון, עניינים, ואני חושב יום אחרי זה, או יומיים אחרי זה, כבר כזה היה חתימת חוזה ושיחות עם HR, אז כן, זה היה שבוע אינטנסיבי, אתה אומר. שבוע קשה, כן. ואז אחר כך הייתה לך גם כתבה לזה שישנת עם 20 גברים בליל חופה. זה קליק בייט, לא להאמין לזה. איזה קליק בייט? לא להאמין לזה. הוא לא ישן. ישנתי שם עם כמה גברים על סלע. אז לא ליפול לקליק בייטים, אתה אומר. לא ליפול. סבבה, אז חברים, לא ליפול לקליק בייטים. עכשיו, חברים, אנחנו הולכים הפעם לדבר על דברים שהם קצת גולמיים. סוף היום, אין פה בן אדם שכבר נמצא בתעשייה דקה או שתיים, שלא ריסק את פרודקשן, שבר את פרודקשן, הפיל דברים, שבר דברים. אני אשמח לשמוע מכם על הפעם הראשונה שזכורה לכם כזה באופן משמעותי שהצלחתם לרסק את פרודקשן. רועי, תן לי... כן, אז אני אתן איזה דיסקליימר שפנית אליי ואמרת לי לחשוב על דברים. לא עלה לי, כי אנחנו לא שוברים פה את פרודקשן אף פעם. לא! אין לנו, כאילו, אנחנו 100% רן-טיים תמיד. כן, 18 תשיעיות. כן. כזה. אז גיגלתי טעויות של אחרים, וכאילו מה שאני מספר זה טעויות של אחרים. הבנתי, סבבה. זה כן, בעצם סתם. טעויות צד שלישי. כן. אהבתי. כן. לקחת קרדיט, לגלגל אחריות. זה מה לקחת שאנחנו קרדיט, עושים. לגלגל אחריות. מדהים. כן, סבבה. אז אני לפני חצי שנה, פחות או יותר, חסמתי טבלה מאוד גדולה שלנו, שכל אינטראקציה באפליקציה, אתה צריך את הטבלה הזו. מדהים. וחסמתי אותה לחצי דקה שלמה. כן, ובאותו רגע שאני מריץ את הקווירי, ואני רואה כזה את הלואודר רץ, אני מתחיל לקבל כאילו התראות בסנטרי שלנו. טוב, זה לא קשור, זה גם לא קשור, לא נגעתי שם, זה לא קשור. ואז אתה יכול ללחוץ על כזה, על הלינק בסנטרי, ואתה רואה כמה איבנטים קרו. אוי, מדהים. והיו כמה אפסים כאילו אחרי זה שזה קרה, ואז קישרתי שזה כנראה אני, מה עצרתי זה, את הטבלה של הקווירי. היוזרס? הטבלה של הפרויקטים, יותר אוי, גרוע. מדהים, יותר מדהים, כאילו, מדהים. כן. אז אותה חסמתי לחצי דקה, למי זה לא קרה? למי זה לא קרה, כן. ואז מתחילים להתאסף אנשים סביב המקום שלי, תגיד, זה קשור אליך, זה קשור? יו. ואני מסתכל כאילו, לא יודע מי זה. מרים את הראש כמו סוריקטה, אתה יודע, כזה, כן. התאספות כן, פיזית, התאספות פיזית פיזית. זה וואו. חמור. אתה כן, מרגיש ואז, רע. כן, ואז אתה נהיה אדום כבר, ואז אתה רואה כאילו את הגלגל הזה רץ, ואתה אומר, מה, אבל בדבר רצתי וזה לקח שנייה, כאילו, עבד. למה זה מלא? כן. אז זה מה היה- שקורה שיש שם כבר, אתה יודע, מאות מיליונים של דברים בטבלה. למי זה לא קרה? למי זה לא קרה? אלון, גם לך היה איזה סיפור קטן כזה? וואלה, אני מייצר סיפורים כל שבוע. אבל הסיפור, זה היה הפיתוח הראשון שלי בחברה, הראשון האמיתי.
זה היה הראשון פרודקשן, יעני. כן, הייתה תקופה כזה של אונבורדינג וכמה משימות שהן כזה אימון וכאלה. וזה היה הפיצ'ר הראשון שעבדתי עליו. לחצתי על מרג' ותוך נראה לי 3 דקות, גם כמו שרואים תאר, יש לנו כזה את הסלק, יש לנו את הערוצים של השגיאות, מתחילים לקבל שגיאות, הכל אדום, מתחילים לקבל פניות, וכזה אני הייתי חדש, אז לא לגמרי הבנתי איך מדבגים יותר מדי וזה, אבל ראיתי שזה קשור למיקס פאנל, ומה שאני עשיתי זה מיקס פאנל, זה ממש לעשות אינטגרציה. אמרתי, אוקיי, זה אני, אז נעזרתי בסיניורים, ודבר ראשון עשינו ריברט, ואנחנו רואים שזה עוד קורה, ואני לא מאמין, כאילו, אשכרה, הדבר הראשון שעשיתי זה לשבור את פרודקשן. אחרי זה, כאילו, אנחנו רואים שזה נמשך הרבה מאוד זמן, כאילו, גם אחרי הריברט זה לא עזר. והיינו צריכים עזרה של סיניורים בשביל זה, שעשו כמה שינויים די גדולים. ואז ראינו גם שמיקס פאנל נפל, ואני הייתי בטוח שהפלתי את מיקס פאנל, שהשינוי שעשיתי הקריס את החברה הזאת. בגדול מיקס פאנל, אני רק אגיד, חברה שאוספת איבנטים עבור פרודקט, וכנראה שיש להם מיליארדים על גבי מיליארדים של איבנט ביום. מי שהפיל אותם, אבל בסוף היום... זה המרץ שאני עשיתי. זה המרץ שאתה עשית. לא הבנתי עדיין איך דברים קורים, מה משפיע על מה, אבל אני ידעתי ששברתי את החברה הזאת, ומסתבר שממש באותו רגע, ממש הסתכלתי על הסטטוס של מיקס פאנל, ובאותם זמנים שאני דחפתי את השינוי שלי, הם גם דיווחו על איזושהי קריסה של המערכת שלהם, שזה, מבחינתי, זה די נדיר. עד היום אני לא מאמין לזה, עד היום אני בטוח שאני הפלתי. יש סיכוי גבוה, סיכוי גבוה. יש סיכוי. באותו יום גם שמענו שוולט קרסה, ואני בכנות חשבתי שזה קשור אליי. אני הפלתי את וולט. א', אתה יודע שגם וולט היה מחובר מאחורי הקלעים, אם אני אותו, גם למיקס פאנל או איזה משהו כזה, גם שם היה איזה שטות. אז כנראה באמת בגלל זה. אז רגע, בגדול, אני לא קיבלתי אוכל באותו יום בגלל מרץ שאתה עשית, זה מה שאתה אומר לי. זה וואחד פאק. עד היום הבדיחה במשרד, אם משהו, פתאום, לא יודע, וויינט נופל. אז אני הפלתי את וויינט. א', קלאסי, קלאסי. כישרון. מרשים ממש. אני רגע אגיד, אין באמת בן אדם שלא הפיל את פרודקשן, אני יכול להגיד לך שלי, אני רגע אשתף פה גם. זה קרה בבריזומטר, גם עושה עדכון הכי דבילי שיש, משנה DNSים. העברנו אתר אינטרנט אחד ממקום אחד למקום אחר, שינית את ה-DNSים, אתה יודע, בקונפיגורציה, שינוי של 4 סטרינגים, זה כל מה שהיה שם, שינוי של 4 סטרינגים, ומה אתה עושה אחרי זה? זה היה בדיוק ב-12 בצהריים, מה עושים ב-12? הולכים לאכול. הולכים לאכול, אז אני יוצא לאכול. פתאום, הסלק מפורק, אני מדבר איתך התראות מפה ועד הונולולו, אמיתי לגמרי. אני אומר, לא קשור אליי. לא קשור אליי, מה לי ולזה? אחי, אני מדבר איתך, לא סתם שברתי את כל השירותים של החברה בלי יוצא מן הכלל. שום דבר, לא API, לא אתר אינטרנט, לא הדשבורדים שלנו, שום דבר לא עבד, הכל בגלל הפאקינג DNSים האלה. וחלק מהחוקים שהיום יש לנו בחברה ובמקומות, ובכל מיני מקומות, זה בגלל שאותם דברים נכתבו בדם. דבר ראשון, זרקתי את האוכל שכבר הבאתי, רצתי לסדר את זה, והבעיה של DNSים שלוקח 24 שעות בדרך כלל, עד 48 שעות, עד שזה עושה propagation לכל ה-7 layers שיש שם. בקיצור, אז חלק מהלקוחות שלנו, עד 48 שעות, חוו דאונטיים מהצד שלנו. למי זה לא קרה? אחי, עד שלא הפלת את פרודקשן, ואם יש משהו, אם לא התעוררת בבוקר, מחקת את טבלת יוזר. זה מעורר. זה מעורר, זה מהיר, זה מהיר, זה מהיר. אין משהו יותר טוב מזה. אז זה קורה, שיט כזה קורה, וכל מפתח שעושה את זה לתקופה, כנראה יבוא ויחווה דבר כזה. עכשיו, אלון, אחרי ששברתם את מיקס פאנל וכל הדברים האלה, סוף היום, שניכם בעצם כבר נמצאים פה תקופה, נכון? היום, איזה דברים אתם עושים כדי לא לשבור את פרודקשן? כאילו, מה התהליכים שאתם היום עושים כדי לבוא ולדאוג לזה שאנחנו לא נפרק את פרודקשן כל פעם שאנחנו פורסים משהו? אז האמת, אני מרגיש שבאמת כל באג כזה, הוא נותן איזה חסינות כזאת, והוא נותן עוד משהו שאתה חושב עליו כשאתה עובד על הדבר הבא. אחד מהם זה, קודם כל יש לנו כל מיני תהליכים בחברה של כזה internal user testing, ויש לנו סביבות פיתוח, ובתקווה שהדברים האלה יתפסו את הבאגים לפני שהם מגיעים ליוזרים. אבל דבר אחד למשל שלמדתי זה החשיבות של סקייל, שאם אתה עושה בדיקה בעצמך ושולח פרויקט אחד, זה שונה ממאות ואלפי יוזרים ששולחים באותו זמן פרויקט, וזה מייצר אתגרים שאתה לא מודע אליהם.
אז זה גם כמה באגים שגרמו לי להבין את זה. מה עוד? היה לנו את האמת מקרה ממש לאחרונה, שרצינו לעשות שינוי באחד מהפרויקטים. בעצם מה אנחנו עושים עם Imagine? אנחנו עובדים עם צלמים וצלמות מקצועיים בכל העולם, לומדים איך רועי בתור צלם מקצועי אוהב לערוך את התמונות שלך, ומייצרים מודל AI שערוך אותם במקומך בסגנון שלך. אבל זה רק הג'יסט. ואז מה קורה? היה לנו פרויקט, נגיד, פרויקטים מאוד מאוד גדולים של עשרות אלפי תמונות. רצינו לבוא ולערוך את זה מהר יותר. הבעיה של לערוך את הכל על מכונה אחת, מאתגר. רצינו לעשות איזה קונספט שנקרא MapReduce. MapReduce בעצם אומר, קח את הדאטה, פרוס אותו על הרבה מאוד מכונות, כל מכונה עושה את החישוב, מחזירה למכונה המרכזית את הדברים, ועכשיו אנחנו באים ועורכים את התוצאה הסופית ביחד. ואלון, אם אני לא טועה, אתה היית אחראי על הדבר הזה עכשיו, נכון? כן, אני ועוד מפתח, היינו שנינו על הדבר הזה. אז נגיד סתם, בבדיקות שעשינו לזה, אז הרצנו פרויקטים, ראינו שהכל עובד כמו שצריך, והחלק יש לנו מנגנון של אקספרימנט. זה מנגנון שמאפשר איזשהו gradual release לדבר הזה, והחלק המפחיד היה להשאיר את זה דולק ללילה. כי בלילה, אם קורה משהו, קשה לשמוע על זה. ובבוקר קמתי וראיתי שהיו שגיאות, שהיו יוזרים ששלחו פרויקטים ולא קיבלו תוצאות. ונכנסתי לראות למה זה, וראיתי שברגע שהיה לנו הרבה פרויקטים שרצו במקביל, אז היה לנו איזושהי בעיית זיכרון, והמכונה שהריצה אותם קרסה. וזה משהו שלא תפסתי כשבדקתי. כנראה מפתח יותר מנוסה היה תופס את זה. איך הוא מצטנע, יאללה. אבל... גם יפה וגם אופה, אתה רואה מה זה? ראית? אבל עכשיו, אני יודע לתפוס את הדבר הזה. יודע להריץ תוך כדי הפיתוח, לשלוח כמה דברים בבת אחת. זה אחד מהבעיות. אני חושב שאתה עשית לנו אפילו אחר כך מצגת על כל מה שעשינו. קראנו זה החמש שהוא פקס, נכון? כן. איך זה היה? שכל פעם אתה בא, מפתח משהו, פורס, מגלה בעיה חדשה, נכון? כן, פורס איזה תיקון, כן. פסט פורוד, בטוחים שהכל עובד פרפקט, בום, בעיה חדשה. עכשיו, סוף היום, משהו שאני חושב שבהרבה מקומות קצת פוסחים על זה, זה העבודה האיטרטיבית הזאת. כאילו, לנסות לבוא ולפתור את כל הבעיות שבעולם על הוואן, על סף הבלתי אפשרי. עכשיו, כנראה שיש מערכות שכן חייבות לעשות את זה. אבל בסוף היום, אם אתם רוצים לזוז מהר ולבדוק דברים על הדרך, כנראה שלא על 100% מהדברים נוכל לעשות שהכל יעבוד על הוואן. נכון? כן. יש לך גם איזה סיפור כזה, רועי, של איזה מה שבאת לפתח והיה לך כמה פקס בדרך? כן, אני יכול לומר שאני בצוות של פקס. לא, סתם, אנחנו פשוט מרימים מוצר חדש, אז פול היוזרים שלנו הוא לא מאוד גדול כרגע, יש לנו כמה לקוחות כאלה פוטנציאליים שאנחנו עובדים איתם שהם דיזיין פרטנרים. אז היה פאק, אני חושב, היו הרבה, אחד מהם שקרה ממש לא מזמן. התחלנו סוג של לגבות תשלום על השירות של המוצר, ואמרנו שאנחנו רוצים לחסום את העלאת הפרויקטים ללקוחות שהם עוד לא שילמו כסף, ושתקופת הטרייל שלהם הסתיימה. אז הוספנו איזו חסימה במערכת שלנו, מרז'אז'נו את הדבר הזה, דחפנו אותו, והתחלנו לקבל מיילים מלקוחות שלנו שאומרים, וואו, אנחנו כאילו, אני עדיין בתקופת הטרייל, אני עוד לא אמור לשלם לכם, אני אמור לשלם ממש עוד יומיים, למה חסמתם אותי? כאילו, יש לי מלא עבודה ואני חייב שלא תחסמו אותי יותר. ואז ה-Head of Sales שלנו והפרודקט ואני התחלנו לקבל מיילים של, כאילו, הכל בסדר בחוזה, אני רוצה להמשיך לעבוד, אבל בבקשה תשחררו לי את החסימה. ואני הייתי צריך להתנצל ולומר שזה לא היה מתוכנן בכלל. כאילו, הייתה פשלה. אף אחד לא תכנן לחסום אתכם, כולם רוצים שתמשיכו איתנו את החוזה. לא נעים. לא נעים, לא נעים. אז פה זה היה טיפה יותר פוליטיקה של איך מסבירים מה קרה. והאופק היה שכאילו חסמנו את הדבר הזה בעזרת בדיקה לא נכונה. בדקנו משהו אחד ולא בדקנו פרמטר נוסף שהיה צריך להכניס. איזה קטע. כן. תשמע, כאילו, פדיחות כאלה קורות. אני יכול להגיד שאני בטעות עשיתי שינוי פעם אחת, גם בחברה הקודמת שעבדתי, וחסמנו את הלקוח הכי גדול שהיה לנו. מעולה. כי מסתבר, עוד פעם, אל תעשו את זה בחיים, אל תעשו את זה בפרודקשן, אל תעשו את זה. המפתח שלו היה hard coded בתוך הקוד. אלוהים יודע מי עשה את זה? לא יודע מה קרה שם, המפתח שלו היה שם, שינינו משהו בקוד, מחקנו את המפתח שלו מפרודקשן שם, וכן, אני מדבר איתך סקייל של מיליונים של קריאות ביום, כאילו הכל נפל. אבל לפחות ידענו שהמערכת אותנטיקציה עובדת. לפחות זה. לפחות זה. אז באמת, אחד מהדברים שאנחנו עושים, בעצם האפליקציה שלנו יושבת על מחשבים של לקוחות, בין היתר.
הרבה פעמים אנחנו צריכים לדבג משהו אצל לקוח, וזה לא פתאום שזה יושב על איזה שרת מרוחק. איך אנחנו בכל זאת מתקלים דברים כאלה? מה אנחנו עושים כשהבאג זה בעצם המערכת הפעלה של הלקוח? אז נראה לי שלב ראשון של הדבר הזה, זה שיהיה לך מספיק לוגים ודאטה להבין איפה זה יושב. בחלק מהמקרים זה מספיק, בחלק זה לא. ממש עכשיו היה לנו לקוח שחווה איזה בעיה, וראיתי שבאזור הספציפי שהוא נתקל בו, לא היה לי מספיק לוגים. אני פותח את הדאטה דוג או מיקס פאנל וכולי, אין כלום. ואז אתה מתחיל מסע של לנסות לתפוס את היוזר ולהעלות איתו לשיחה, ובשיחות האלה אתה עולה עם הרבה אנשים, שחלק גדול מהם גם לא טכני. אז אתה לא יכול להגיד לו... מפתחים, אנחנו בתור המפתחים עולים עם הלקוחות לסשן. כן, אצלנו זה די נפוץ, יש לנו לקוחות כזה מכל העולם, ורוב הלקוחות שאתה עולה איתם הם לא מאוד טכניים. כלומר, להגיד לו, תפתח את הנטוורק ותעשה לי, תלחץ על הקריאת endpoint שיוצאת, זה מאוד קשה לעשות את זה. וזו שאלה, אני חושב שזה קשה להיות צודק ב-100%, להבחן איפה הבעיה, אצלנו אצל היוזר. דבר ראשון תאשים מישהו אחר. כן, קודם כל, זה לא אצלנו. זה הם. זה אצלך. כן. זה לא אתה, זה אני, כזה. כן, כן. אני חושב שכל בעיה חדשה שנוצרת, תמיד אנחנו מנסים להניח שהבעיה אצלנו, לעשות את השיעורי בית וכולי, כן, ואז גם לעלות איתם, לראות אם יש עוד דבר שאפשר לראות על המחשב שלהם. כן. אני מאוד מתחבר למה שאמרת פה, כאילו סוף היום, באמת כל פעם שאי פעם פיתחתי משהו והייתה בעיה שהלקוח דיווח עליה, אני יוצא מתוך נקודת הנחה שהבעיה היא דבר ראשון מה שאנחנו עשינו, אנחנו שברנו משהו ללקוח, בואו נבין איך נתקן את זה. קרה כבר שהיה לנו גם כל מיני פאקים, כמו איזה firewall או כל מיני דברים כאלה אצל לקוחות, אבל שוב פעם, בסוף היום אנחנו רוצים לצאת מתוך נקודת הנחה, שתן לי להיות הבסדר, תן לי להיות יותר צדיק מהאפיפיור, כשזה מדובר בבאגים בדברים כאלה. גם אם אין באג אמיתי, והיוזר לחץ על משהו לא נכון, אז זה עדיין מלמד על איזושהי בעיה התנהגותית שיש לנו. לגמרי, חוויית משתמש לא טובה, כפתור שלו ממוקם כמו שצריך, workflow שלו ברור. מסכים איתך לגמרי, אלון. תגידו, קרה כבר מקרים שאתם אומרים, וואלה, הייתי צריך אולי להרים דגל שקרה כבר איזה משהו, או שאתם רואים שבעיה באה ומתחילה לחזור על עצמה, ואתם אמרתם, וואי, הרמתי את הדגל מאוחר מדי? אז אצלנו, האמת, עבדנו על איזשהו פיצ'ר, ובגלל חלק מהבאגים הקודמים שסיפרתי עליהם, אז הם גרמו לנו להבין שמשהו בפיצ'ר שאנחנו עומדים להוציא, הוא לא יעבור חלק. בגלל הכלי הספציפי שהכנסנו למערכת, הוא מאוד כבד, מייצר המון עומס, ובאמת מראש אמרנו, תקשיבו, יש פה איזושהי בעיה שיכולה לקרות, יוזרים ייקח להם הרבה זמן להוריד את התמונות שלהם, ייקח לנו הרבה זמן לערוך להם את הפרויקט, אז מראש הצבענו על זה, ואז הייתה דילמה, מה עושים? האם אנחנו יוצאים עם זה, או שאנחנו מחכים רגע לפתור את כל הבעיות, והחלטנו שאנחנו דווקא כן יוצאים עם זה, ועושים, נגיד, מגבילים את מספר התמונות שלקוח יכול להעלות. והמחשבה מאחורי זה הייתה שאם אנחנו נהיה כל הזמן צדיקים, ואם אנחנו כל הזמן נגיד, טוב, זה לא מושלם, אנחנו מעכבים את זה, אז יכול להיות שאנחנו לא נתפוס את הבאגים היותר גדולים שיקרו במצב באמת, בפרודקשן. אז זאת הייתה החלטה מושכלת שקיבלנו, ובאמת, ברגע שיצאנו, גילינו דברים קצת יותר אקוטיים. אז לדעתי, יש איזשהו איזון בין כזה להיות זהיר ולבדוק הכל ולוודא שהכל הרמטי, לבין לתת לדברים רגע להתחכך. רועי, לפני כמה חודשים, אני זוכר שהיה לנו איזה מקרה, שמשהו לא עבד בפרודקשן איזה חודשיים, ואנחנו לא ממש עלינו על זה. ובכלל קיבלנו איזה, דרך זה שלא קרה משהו, אנחנו עלינו על זה אחר כך. אתה יכול לשתף אותי מה היה שם? כן. אז מהפניית השאלה אני אחראי. סתם, אבל זה היה די בהתחלה שלי בחברה כאן, ובמקום הקודם עבדנו על פרויקטים לפני שהם יצאו לפרודקשן. כלומר, הלקוחות היחידים היו אנחנו. אז מחיר הטעות היה מאוד נמוך, אפילו לא קיים. אלא אם כן אתה עושה טעות בדמו ומשהו נשבר שזה קשוח, לא היית בודק כל כך באגים. כאילו, לא היית מוצא אותם. היית מוצא אותם ופשוט מתקן, כי אף אחד לא נפגע מזה. כן. אז אחד הסקואדים הראשונים שהייתי בו, עבדנו על לשפר את הפידבק של יוזרים על פרויקטים. גם להבין איפה אנחנו נופלים יותר, ולהוסיף שדות של תיתנו לנו עוד פידבק שנוכל לתקן, וגם לנסות מזה לגזור משימות ולתקן את הפידבק. ואחד האזורים שאני נגעתי בו זה הפידבק מודל שלנו, שהוא קופץ כזה כל פעם אחרי שיוזר מוריד את העריכות של הפרויקט, והוא צריך לסמן ציון מ-1 עד 5. כאילו בעצם להגיד לנו מה הייתה החוויה שלו מהפרויקט, כאילו היה פרויקט סבבה שערכתם או לא?
בדיוק. וכמה. בדיוק. אז הוספנו שם כמה שדות, הוספנו סקר כזה נחמד, ובדיעבד ראינו, חודשיים וחצי אחרי שאני מרג'ג'תי משהו. שוב, אני אוסיף למה שאמרת, אנחנו אפליקציה דסקטופ, שגם היא יצאה בקאנרי ריליס, כלומר, לא כל היוזרים מקבלים את הפיצ'ר ישר שהוא יוצא, אלא כל שבוע כזה אנחנו מעלים את האחוזים של כמות היוזרים שיקבלו. ובהסתכלות של 3 חודשים אחרי שיצאנו, ראינו שכל הפידבק של 5 כוכבים הוא ירד ממש משמעותית. כאילו, יש גרף כזה שהוא היה די קבוע, ואז הוא יורד, כאילו דרסטית. קצת כמו, לא משנה, באתי להגיד מניה של X, אבל... ואז התחילו כזה, נפתח איזה צ'אנל כזה, עם כמה חבר'ה שמאוד נוגעים בדאטה, וניסינו להבין מה הבעיה. עכשיו, זה די קשוח להבין את זה, כי זה לא היה דרופ חד משמעי, זה היה דרופ שהלך וגדל. דרופון. כן, עם כל גרסה שיוזרים התקנו, אז לאט לאט הדרופ ירד. ועל פניו, החוויית משתמש לא נפגעה בכלל, כי הם עשו מבחינתם הכל כרגיל, אבל אנחנו איבדנו דאטה חשוב. כאילו דאטה, אני יכול לומר, אלפי ביקורות שאיבדנו בחודשיים האלה. ואיך עלינו על זה בסוף? אז איך עלינו על זה בסוף, שבדיעבד היינו צריכים לעלות על זה קודם, שזה גם, אני חושב, חלק מהמסקנות שנגזרות אחרי כל פשלה כזו. היינו צריכים ליצור איזה בורד כלשהו, של לוגים ושל דאטה. ואם אני הייתי עוקב כל שבוע אחרי הפיצ'ר הזה, כנראה הייתי מגלה שמשהו קרה. אני חושב גם שמה שלמדנו מזה, והיום אנחנו עושים את זה די רוחבית בכל ה-R&D, בעצם אנחנו שמים איבנטים על הכל. כאילו, להכל יש לנו דשבורדים, להכל אנחנו באים מכניסים, הכל נכנס לנו לתוך המיקס פאנל, והכל לסנטרי, לדאטה דוג, הכל נמצא לנו בכל מקום. ובעצם ככה, כל פיצ'ר שאנחנו משחררים, אז אנחנו יכולים ממש לראות את המעורבות של המשתמשים, וכל שינוי שאנחנו עושים, אנחנו יכולים לראות את ההשפעה שלו, אנחנו מודדים דברים, עושים סטאט סיג, אנחנו בעצם צריכים למדוד, ואם אנחנו לא מודדים, אנחנו פשוט לא יודעים. רועי, יש מקרים שאתה יכול לחשוב שאולי נכנסנו קצת לפאניקה, או פאניקה מוקדם מדי, והדבר הזה בפועל פגע באיך שהתנהלנו עם אירוע מסוים? אנחנו מדפלטים לפרודקשן לעתים די קרובות, כאילו כמה פעמים ביום ברוב הסרוויסים שלנו, פרונט, בק וכולי. אז רוב החבר'ה די מתורגלים בלהבין מה קורה. כלומר, אין המון מקום לפאניקה, אלא אם כן מחקת את כל הטבלאות או משהו כזה, שזה עוד לא קרה, ואני מניח שמתישהו זה יקרה, וגם את זה אפשר לפתור. אנחנו יודעים פחות או יותר מה לעשות. אתה יודע מה, אני אשתף. יאללה, תן לנו. אתה יודע מה? הנה, קבלו. מקרה אמיתי, נדיר שמישהו פה מתעורר באמצע הלילה לפתור משהו, נכון? אתה פה כבר כמה, 2.5? כן. פלוס מינוס. אי פעם מתעוררת פה באמצע הלילה לפתור משהו? לא יצא. אוקיי. אלון, גם אני לא חושב שהיה לנו איזה מקרה. אז אני יכול להגיד לכם שבהתחלה לא היה לנו עוד אנשים, הרבה היה כאילו עלינו. אני קיבלתי טלפון, לא משנה ממי, 2 לפנות בוקר, בטעות עשה איזה שינוי בדאטאבייס, היה בטוח שהוא עבד על דב, מחק את הטבלה של כל היוזרים שלנו בפרודקשן, למי זה לא קרה? למי זה לא קרה? עכשיו, שום דבר לא עובד בלי הטבלה הזאת, כן? זו טבלה מאוד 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 חשובה. אז כמובן שבאנו והיינו צריכים לבוא ולהביא את הגיבויים של הדאטאבייס, והיה לנו כל מיני גיבויים וקבצי פרקט ובלגנים, והצלחנו לשחזר את זה. אני אגיד כזה דבר, אני לא רוצה שאף אחד אף פעם יצטרך ב2 בלילה לבוא ולשחזר משהו. לשמחתי הצלחנו לעשות זה מהר, לא היה לנו כמעט בכלל דאטה לוס, שזה היה אחלה וחשוב. אבל אני נורא שמחתי שלא נכנסנו עדיין לפאניקה. גם כשאתה אומר, קצו כל הקיצים, אף משתמש לא יכול להשתמש באפליקציה, אם לא נשחזר פה את הדאטה, החברה הולכת, כאילו שיט כזה יכול לקרות. וכמובן שינינו אחר כך את כל ההרשאות של מי יכול לכתוב מה ואיך עושים דברים, ואיך עושים את הדיפלוימנט ואיך מריצים סקריפטים. אבל אני בא להגיד, הרבה פעמים להיכנס לפאניקה זה מה שהרבה פעמים יכול לבוא ולהחריף את הסיטואציה ולא להקל על הסיטואציה. ובאמת חלק ממה שהופך אותך להיות קצת יותר קול בכל הסיפור הזה, זה שכבר עשית דבר או שניים. כן. והרבה פעמים באים ושואלים איך אפשר לבוא ולהשתפר. אחרי כל דבר כזה אנחנו עושים מה שנקרא פוסט מורטם. אנחנו בעצם באים ומבינים מה היה הבעיה, ומנסים לגזור מהדברים האלה איך היינו צריכים להתנהג לפעם הבאה, כדי מראש למנוע את הבעיות האלה. יש מקרים שאתם יכולים לחשוב שכאילו פרודקשן היה שבור, ובאנו להביא איזה משהו, לסדר איזה משהו מהר, ובעצם הרסנו משהו אחר? לגמרי. איזה מהירות הוא שלף את זה. הוא שולף. פשוט הבנתי לאורך הזמן, שכל שורת קוד, באשר היא פוטנציאל לבאג, ואני... בגלל זה אני לא כותב קוד יותר. לא אין לי כותב. בעיה. אבל סתם, נגיד, בהמשך לפרויקט, שניסינו לשפר את הזמנים והכל, היה איזה משהו, אנחנו צריכים להעלות קובץ ל-S3, ולתת לו את ה-encoding type שלו. להגיד מה ה-encoding שלו. ועד עכשיו ראיתי שאנחנו לא מאכלסים. לא מכניסים שם כלום. לא מכניסים שם כלום. ואמרתי,
לא יודע, אנחנו מעלים קובץ ברוטלי, נראה לי נחמד לעדכן שזה ברוטלי, לא יודע, זה לא מזיק. כאילו, שהם ידעו שזה... את המים טייפ. כן, לעדכן להגיד לו מה עשו קובץ הזה. אז עשיתי את זה, באמת, מטוב לב. רציתי לשפר, אמרו לי כשהגעתי, כשאתה כותב משהו, תשאיר את המקום נקי אחריך. כמו בצופים. כן, השארתי נקי, באמת, וגם תוך דקה הכל קורס, הכל שבור, כי מסתבר שברגע שאתה נותן לו את הטייפ הזה, אז אחרי זה כשאפליקציה מנסה להוריד את הקובץ, אז יש לה מאחורי הקלעים משהו שאומר, זה מסוג ברוטלי, אז בואו נעשה לו דיקומפרס, נהפוך אותו לג'ייסון, ואז במעלה הדרך אתה מצפה לקבל ברוטלי, אבל יש לך ביד ג'ייסון שלא ציפית לקבל, מדהים. והכל נשבר. מדהים. נגיד, זה סתם מורה קטן, אני לא אציין שמות, אבל בוא נגיד המהנדס הכי בכיר בחברה, שלח לי PR שאני אעבור עליו. שורה, מה זה? מילה, תוספת של מילה לאיזושהי רשימה, כזה סתם שאני אחתום. אבל היה שם באג, מצאתי באג. במילה אחת. במילה. כי מי שהיה צריך את המילה הזאת, ציפה לקבל מילה ב-lower case, והמילה הזאת נכתבה ב-upper case, והרגשתי מבסוט שעל ה-PR של השורה הזאת אני עושה לו request changes, ולמהנדס הבכיר שלנו, שלא נציין שמות, אבל כן, כל דבר הכי קטן, גם אם אתה חושב שאתה מתקן משהו או משפר משהו, אתה צריך לדעת שיש מצב ששברת משהו. א', מדהים. אני רגע רוצה כזה דיסקליימר פה. מה שאני מאוד אוהב שאנחנו עושים פה ב-Imagine, בקטע הזה, אין דבר כזה סטטוס קוו מבחינתי. אין ככה עשינו עד היום וככה חייבים להמשיך לבוא ולעשות. וזה משהו, אלון, שאני מאוד מאוד אוהב אצלך, שאתה לא רואה בעיניים, וכמה פעמים אתה אמרת פה לבן אדם הזה, תשמע, נכנסתי לקוד, זה לא עובד כמו שחשבנו, או כל מיני דברים כאלה, ואני מאוד מאוד מעריך את זה, ואני אתן פה אפילו עוד דוגמה מפעם. היה לנו פה עובד מדהים, יגדן, אני יצאתי באמת, תותח. אני אוהב את הבן אדם, מה אני אעשה? אני אוהב את הבן אדם. ואחד מהדברים שקרו, אני באתי, כתבתי לנו באמת איזה ראפר מגניב, התחלנו להשתמש פה בתורים, רביט MQ בלגנים, יצאתי אחר כך לחופשה של כמה ימים, חוזר חזרה, יגדן בא אליי, אומר לי, וואי, אתה לא מאמין, זרקתי את כל מה שעשית, בניתי לנו משהו יותר טוב. עכשיו, אתה יודע, הוא היה חדש, אני מדבר איתך, משרה ראשונה מלאה שלו, הוא 3 חודשים בתעשייה, חצי שנה בתעשייה, זהו. ובא אליי ואומר לי, תשמע, זרקתי לפח את כל מה שעשית, גם צריך ביידות בשביל דבר כזה, כן? בקיצור, ואני אומר לו, מגניב, תראה לי. עכשיו, אחד מהמהנדסים הבכירים, מסתכל עליו, אתה יודע, הבחור נעשה לבן, הבחור השני. ואומר, אוי, איך אתה מדבר? אמרתי לו, בוא תראה לי. כל כך התלהבתי מהביצוע שהוא עשה, כל כך פרגנתי לו, אחר כך יש לנו כזה אחת לשבועיים ביי וויקלי, ומה שהיה לי חשוב להראות בביי וויקלי, מול כולם, תראו איזה יופי, אני מה שעשיתי, טעיתי, עשיתי מימוש שהוא בסדר, סבבה, מה שהוא עשה מדהים, ולא אכפת לי שהוא מפתח ג'וניור עם חצי שנה של ניסיון, אם הוא עשה משהו יותר טוב ממה שאני עשיתי, מגיע לו הכבוד הראוי, ומגיע שזה הקוד שייכנס. וזה עוד לפני ה-AI. וזה עוד הרבה לפני קלוד. כן, זה לפני קלוד ועניינים, זה לפני. אז מה שאני בא להגיד, מה שלי חשוב זה שהקוד הטוב ינצח. זה לא עניין של דרגה, זה לא עניין של טייטל, זה לא עניין של כל הדברים האלה. כל זה מעניין לי, אתה יודע את מה. סבבה? אז נורא חשוב לי שאם יש פה מנהלים שמקשיבים לפרק הזה, קחו את זה איתכם, תעיפו את האגו הצידה, בואו נעשה את מה שנכון לחברה. או ממש ככה. ובואו משהו כזה, אולי לסיום. כשיש פרודקשן אינסידנט, משהו שאף אחד אף פעם לא לימד אתכם ואמרתם היום, זה התורה שלי, ככה אני עובד. יש לכם דברים כאלה? יש לי איזה חצי כלל אצבע כזה. הוא כאילו קורה גם לפני תקרית בפרודקשן וגם טיפה אחריה. לפני שנכנסים לכל הפייפ הזה של איך מטפלים בדבר הזה, בואו נבין את מחיר הטעות. כאילו אם זה יוזר אחד שחווה את זה פעם ב3 ימים, אנחנו בסדר. אפשר להתייחס לטעות הזו ולטפל בה, אבל לא בלחץ מטורף. מנגד, אם זה טבלה חסומה או לא יודע מה, אז צריך טיפה למהר. אז טיפה להבין את האימפקט של הדבר הזה לפני שיוצאים לדרך. אני סופר מסכים, ואני רגע אעשה דאבל דאון על מה שאתה אומר. לא כל הבאגים נולדו שווים הם. אני יכול להגיד לכם שיש באגים שמה שנקרא, אני מוכן לחיות איתם, ויש לנו באגים אפילו עד היום שהם איפשהו חיים בפרודקשן, ואני אומר, זה פוגע, כן, זה פוגע כנראה באיזה מישהו, ובסוף היום כל הכוח הוא חשוב, אבל כנראה שזה קורה למישהו אחד פעם באף פעם, זה לא שווה לנו הרבה פעמים את הזמן, כי
אני אומר, האלטרנטיבה היא לסדר פה עכשיו משהו שיכול עכשיו לעזור ל-20,000 יוזרים. וזה מבחינתי מקבל תעדוף יותר גבוה. אז מחיר הטעות ומחיר הבאג שאנחנו נבוא ונסדר, יש לו שקלול מאוד מאוד חשוב פה. אלון, יש לך גם איזה משהו כזה? אז א', כדי כאילו לחזק את מה שאתם אומרים, נראה לי גם באיזשהו שלב, דיברתי עם יואב, ושמתי לב שאנחנו מדברים והוא מתמחר את זה ממש בכסף. ברור. אז הוא אומר, עכשיו אתה תעבוד על זה שעה, ההוא יעבוד על זה שעתיים, בסוף המחיר לא יודע, של הטעות הזאת הוא לא שווה את הזמן פיתוח שעבדתם על זה, אז זה גם הסתכלות שנראה לי לא היה לי אותה לפני. מאוד מפתחים, למדתי גם שהבאג הכי טוב זה באג שהוא לא שלך. באג של מישהו אחר, עובד עליו בסבבה, מתחקר, מוצא עוד בעיות. הבאג השני הכי טוב זה באג שהוא לא רגרשן, באג שכבר יודעים עליו, שהוא חי איתנו, מלווה את החברה כבר שנים, זה גם אחלה באג. אבל גם לעבוד על באגים ברוגע זה גם איזה משהו. כמובן, אם זה באג חמור וקטסטרופה, אז סבבה. אבל אם זה באג שרגע אפשר לעשות ריברט או לכבות את הפיצ'ר פלאג או משהו, ולעבוד עליו רגע בפוקוס בלי שיש עליך פאניקה, זה גם נראה לי עוזר. אז באמת אני אעשה לנו כזה ריקאפ, כי אנחנו באמת באים עכשיו לסיים פה. יהיו באגים, היו באגים, יהיו באגים, ואנחנו צריכים לבוא וללמוד לחיות עם זה. מן הסתם אנחנו רוצים לבוא ולצמצם את זה, ואנחנו נוסיף טסטים, ואנחנו נוסיף בדיקות ידניות למה שצריך, ויש לנו internal user testing ואלף ואחת דברים, וכל הדברים האלה זה מנגנונים, ומנגנונים של ריליסים, שזה gradual release, ו-canary releases, ו-AB, ו-blue green deployment, ואלף ואחת דברים שבעצם אמורים לבוא ולעזור לנו, אבל בסוף היום אני חושב שמה שהכי חשוב לי, באמת אני אומר את זה, זה האחריות האישית שלנו, בתור אנשי פיתוח, בתור אנשי מוצר, בתור אנשים שאכפת להם, שבסוף היום לדלבר משהו ברמה גבוהה. אז חברים, רציתי להגיד לכם באופן אישי, המון תודה. אני יודע שזה היה כזה מרגש לבוא לפה, ויכולתי טיפונת להלחיץ, ואתם מדהימים, והיה לי כיף, ורואי זה פעם שנייה, אלון פעם ראשונה, אולי יהיה גם פעם נוספת. אז זה כל החבר'ה בבית. נתראה בפרק הבא. תודה רבה. תודה רבה.